דווקא בתקופה כזאת אנחנו חייבים לשמוע מוותיקים, כאלה שכבר התנסו במצבים, אמנם לא מצב מטורף כמו שנקלענו אליו כעת. הפרופסור שמעון שטרית, אתה מהאוניברסיטה העברית, פרופסור למשפטים, היית שר לשעבר, היית במערכת הפוליטית. איך אתה מרגיש כשאתה רואה מה שקורה פה? אני חושב שזאת אחת התקופות הכי קשות, גם ברמה של התחושות האישיות, גם ברמה של המצב הלאומי, ואין ספק שאפילו ההפתעה של יום כיפור והיקף הנפגעים והקורבנות של אותה מלחמה להחמד יום הכיפורים, לא משתווים לעוצמת ההפתעה שלנו ולעוצמת התחושות, נגיד התסכול והאכזבה והקושי שאנחנו נמצאים בהם היום. אבל אנחנו נמצאים חודש מאז, קצת יותר מחודש, ולמזלנו הצבא התעשת והחברה גילתה עוצמות שאני לא חושב שאי פעם התגלו כל התעצומות הנפש של היחידים וגם המערכות של ההתנדבות, אני רואה את זה גם במעגלים המיידיים שלי וגם באופן כללי, ולכן ביחד עם התחושה הקשה מאוד, בטח בתחילת הדרך שאני חושב שההלם היה גדול מאוד, אחרי חודש פלוס, אני חושב שהתייצבנו מבחינת החשיבה הלאומית והתייצבנו מבחינת היכולת של ההתגוננות. כמובן שהצד האזרחי הוא לוקה מאוד, זאת אומרת, הטיפול במפונים הוא לא משביע רצון, התכנון של... תגובת המדינה במצבי קיצון לקוי מאוד, אבל בסך הכל התחושות היום יותר טובות בהרבה מאשר בימים הראשונים שהיינו, אני לפחות הייתי בתחושה מאוד מאוד קשה בין אחד לעשר, אז זה היה עשר והיום זה חמש או שש. כן. Eh, בכל אופן, בואו ננסה להיכנס קצת eh, לעובי הקורה. אנחנו מדברים על מצב שבו eh, ממשלה לא זוכה לאמון גדול של הציבור. יש תחושות תסכול eh, רבות, eh, מעבר לזה שזה בא בצמוד למחאה שהייתה עד ערב המלחמה, eh, ובעצם הטענות של האזרחים שכועסים eh, מוצדקות, כי באמת הממשלה לא מתפקדת, כמו שמצפים ממנה. יש משבר אמון עמוק, זה אין ספק בדבר. ראשית כל, מה שמוגדר היום כמחדל 2023, עם קורבנות כל כך רבים, ועם סיטואציה של אזרחים שהפכו להיות הקו קו ההגנתי הראשון של מדינת ישראל, עם סבל אנושי גדול, בלתי נסבל, בלתי נתפס. מטבע הדברים זה גורם לפגיעה קשה באמון הציבור. אחר כך התווסף לפגיעה באמון בשלבים הראשונים גם האכזבה הגדולה מהכישלון הגדול בטיפול בנושא של התוצאות האזרחיות של הבעיות. אנחנו מדברים עכשיו על 130 אלף, שהם פליטים בארצם, שרבים מהם עזבו עם מזוודה או שתיים ולכן יש פה <laughs> הצטברות של שני מסלולים שפוגעים באמון הציבור אבל אני חושב שהשלב הזה של קביעת האחריות וקביעת ה... העיצומים הציבוריים על, ה, על הקש, על הכשלים האלה ועל המחדלים יבוא אחרי סיום המערכה. אתה יודע, החשש שהמערכה לא תיגמר כי יכול להיות שהיא מנוצלת לרעה עד שהציבור קצת ישכח ותראה לאן הגענו שאנחנו, לא, לאיזה רמה של חוסר אמון ביכולת של המנהיגים שלנו לפתור את הבעיה מה עוד שגם לא מבינים מה יהיה האופק העתידי מה יהיה שם? תראה, החלופות מונחות על השולחן. היום אנחנו נמצאים בשלב שאפשר להגיד שהשלטון של חמאס התמוטט. כל מרכזי השלטון בצפון הרצועה, שהם היו מרכזי השלטון העיקריים של החמאס, הם עכשיו בידי כוחותינו. המוצבים הצבאיים בצפון הרצועה גם בידי כוחותינו והיום אנחנו נמצאים שלפחות חלק אחד מהיעדים דהיינו הרס היכולות הממשליות של החמאס לדעתי השלב הזה הושג ברובו זאת אומרת נגיד 80% מתוך היעד הזה היעד של הרס היכולות הצבאיות עדיין לפנינו כי יש לנו את החלק הדרומי שעוד צריך לטפל בו ויש את ההרס של אותן מנהרות שאותרו אבל עדיין לא נהרסו אז מבחינת החלק הצבאי אנחנו עדיין בתהליך שצריך להשלים יש לשער שזה ייקח עוד שבועיים שלושה ואחר כך גם יהיה צורך לעשות את התחזוק או השמירה, הביטחון באזור, ועל זה נדבר אולי על המודלים הקיימים. הקטע של השחרור, שחרור החטופים, שהוא היה למעשה יעד שווה ועליון במבצע הזה, במלחמה הזאת, היעד הזה עכשיו הוא בתהליך, ככל שאנחנו לוחצים בצד הצבאי התקווה היא לפי התפיסה הישראלית שזה מקרב אותנו לשחרור לשחרור החטופים היום מתקיימות כבר כל מיני, כל מיני דיונים מתקיימים כל מיני דיונים על חמישים כנגד חמישים וכיוצא בזה אני מתאר לי שמדינת ישראל תמשיך לבקש מספר יותר גדול יותר קרוב למאה כדי להצדיק את ההפוגה ולתת את התמורה שמתבקשת ולגבי מה צפוי העתיד אין ספק שצריכה להיות מעורבות בינלאומית אמנם בתחילת הדרך אבו מאזן אמר שהוא לא מוכן לקחת על עצמו שותפות בניהול של עזה מחשש שיגידו שהוא הגיע לשם על גבי הטנקים של ישראל. אבל הטון הזה השתנה. היום כבר, גם ברעיונות שאני מקיים בכלי התקשורת הזרים, הנציגים הערביים וגם הפלסטינאים כבר מדברים על זה שכן, שהרשות הפלסטינאית תיקח חלק, וכמובן האמריקאים מאוד מעוניינים בזה, ולכן המודל הנכון צריך להיות בקטע של הניהול האזרחי, משטר בינלאומי לעשר שנים, חמש עשרה שנה, ובשותפות מסוימת של הרשות הפלסטינאית, ואחרי התקופת הביניים הזאת להביא את הרשות הפלסטינאית לשלוט ולנהל את הניהול האזרחי, <אח> יש לשער פרופסור שמעון שטרית, אז אתה אומר שהיא תהיה מעורבות בינלאומית, אני חושב שמהניסיון בעבר שלנו מעורבות בינלאומית לא עשתה את הדבר הכי טוב, והשאלה גם אם הרשות הפלסטינית שהיום מתפקדת בצורה מקרטעת היא הפתרון. אני אגיד לך לגבי הקטע של מעורב, מעורבות בינלאומית אני מדבר על הניהול האזרחי. בניהול הביטחוני כנראה שבראשית הדרך אין ברירה אלא שישראל צריכה לשלוט בניהול הביטחוני, למשל אני לא צופה שאפשר לאפשר לגורם או, או... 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 לארגון הטרור הנפשע, הנאצי, הדאעשי, לקחת חלק בשלטון ב... בעזה, ועל כן צריך להיות שליטה ביטחונית במעבר בציר פילדלפי או בגבול הדרומי של ישראל כי יש לשער שמרבית הציוד הגיע במנהרות ממצרים ולא מהייצור המקומי של... במחרטות של... של חמאס לכן כנראה נצטרך לעשות הפרדה בין הניהול האזרחי לבין הניהול הביטחוני ראש הממשלה מדבר על ניהול ביטחוני או מעורבות או שליטה ביטחונית בלתי מוגבלת, בתקופה בלתי מוגבלת. אני מעריך שזה לא יכול להיות בתקופה בלתי מוגבלת, כי לאמריקאים יש גם חלק ונחלה בקבלת ההחלטות, ושמענו את בלינקן שהיה פה, ב... שהיה במזרח התיכון, ואחת מכמה נקודות של המדיניות של ערפאת, סליחה, המדיניות של, שלו, כלפי, כלפי הרצועת עזה הייתה שלא יהיה כיבוש של עזה ואז השאלה היא איך אתה מגדיר כיבוש כי הכיבוש זאת הסוגיה עכשיו אחרי שנסוגונו מ-2005-2006 הם עדיין קוראים לזה כיבוש עזה נסוגונו נתנו את היכולת הניהול המלאה אף מתנחל אף תושב ישראלי אף מתיישב ישראלי לא נשאר אף חייה לא נשאר עדיין הם הגדירו את העניין ככיבוש אבל בוא לאור זאת נצטרך לבנות מודל של הדרגתי קודם כל תקופת ביניים תקופת מעבר שתהיה גם שליטה ביטחונית ולהגדיר מראש שזה יהיה נגיד חמש שנים או שלוש שנים, ארבע שנים. אי אפשר יהיה להגיד ללא שום מגבלה. ולגבי העניין של מעורבות פלסטינאית, זאת אומרת שהזרת הרשות לרצועה, אני מעריך שאפשר לדבר על תקופה יותר ארוכה. ככה גם בלינקן אמר. בלינקן אמר לטווח היותר רחוק. לכן אם נסכם מה שאני חושב שנראה, אנחנו נצטרך להגיד מראש תקופה זמנית, נשאיר את זה כמו שתמיד יצחק רבין היה אומר target date ולא deadline, זאת אומרת מתי יהיה סיום של התקופה תקופת הביניים, תקופת המעבר הזאת זה עם target dates, תאריך יעד ולא ולא deadline, The deadline לא מאפשר גמישות כדי להגיב אם יהיו התפתחויות אבל לגבי הקטע של ניהול אזרחי אנחנו חייבים שזה יהיה במשטר בינלאומי, המשטר הבינלאומי יבטיח שני דברים, א', שאם ירצו לעשות באותה תקופה עבודות שיקום, שזה יהיה בביצוע בינלאומי, לא רק בפיקוח בינלאומי. ראינו שהמיליארדים שמגיעים לשטחים, אני לא יודע כמה מהם הולכים ישר לשחיתות ולכיסים, לא מיועדים למטרות האלה. <gay>, דבר... אתה, רואה, אתה רואה שכל המנהיגים שלהם מיליארדרים, אז זה לא בא מהשמיים. ואתה רואה שאין התפתחות בבריאות, ואין בחינוך, ואין בכבישים, ואין בתשתיות. ולכן אם נותנים כסף זה צריך להיות עם ביצוע בינלאומי, לא רק פיקוח בינלאומי, זה דבר ראשון. דבר שני, חייבים לעשות רפורמה מן היסוד במערכות החינוך שלהם. אין יותר אונר"א, אין יותר ספרי לימוד שמשתמשים בכמה שהידים וכל מיני דוגמאות, יש ארגון בינלאומי ישראלי שנקרא אימפקט שעושה מחקרים על תוכניות החינוך, ספרי הלימוד בבתי הספר. מה שהארגון הזה מצא לגבי גם הרשות הפלסטינאית, כמובן גם לגבי חמאס, זה דבר לא מתקבל על הדעת. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לעשות תהליכי, תהליכי שלום, או לבנות אותם, או לתת יסודות לשלום, מוכרחים לעשות רפורמה יסודית ולכתוב להם מחדש את תוכניות הלימוד, כנראה גם לכתוב להם מחדש את החוקה שלהם, וזה אולי יבטיח שהם לא יבחרו מחדש בחמאס, הרי מי שבחר בחמאס, בחר ברוב ב-2006-2006 זה היה תושבי עזה, וגם היום לפי סקרים לחמאס יש רוב בכלל, ולכן אנחנו, למרות שזה לא כל כך דמוקרטי וזה סוג מסוים של פטרנליזם, אבל זה המצב שבו אנחנו נמצאים. מה שהתרחש בשבעה באוקטובר הוא בלתי אפשרי שלא להתייחס איך זה שילדי הקייטנות שמלמדים אותם בקייטנות את ה... רק את השנאה מצד אחד וכביכול איך להרוג מצד שני הם הופכים להיות אותם רוצחים נאלחים ומפלצות שעשו משהו... את... את הזוועות של אוקטובר שבע לכן אני חושב שניהול האזרחי שיכלול בנייה חייב לכלול רפורמה מהיסוד בנושא הזה, כי אם לא נעשה את זה לא נוכל לבנות תשתית לשלום. כן, זה, זה מה שמטריד אותי. אתה יודע, פרופסור שטרית, אני אה, נזכרתי פתאום בפידאינים שהיו, אה, יצאו מעזה. זאת אומרת, במשך שנים אה, אנחנו סובלים מטרור אה, משם ומי, ו, וכמובן מהכיוון של יהודה ושומרון. אה, איך עוצרים את זה? איך מביאים לפה שאנשים יגידו יש ויכוחים, נדבר. לא, לא לרצוח. תראה התחלנו אני תהליך... אומר משהו תמים אבל זה, זה פשוט מטריד. התחלנו תהליך נגיד מול פתח ב-1993 בהסכם אוסלו. להסכם אוסלו היו כמה שלבים והוא היה אמור להיות מיושם במסגרת של מספר שנים, זה לא הצליח. צריך לזכור, זה לא הצליח משום שהיו אוטובוסים שהתפוצצו כל הזמן. והייתה תקופה קשה שבמקביל להסכם עם אוסלו התחילו הפיגועים. אגב, החמאס עשה אותם. ואנחנו בתוך הסכמי השלום האלה היה כתוב שאיסור על הסתה, זה לא עזר לנו, הסתה נמשכה בכל, בכל הדרכי התקשורת, גם המדיה בהתחלה זה היה מדיה, מדיה כלי תקשורת, היום יש את המדיה החברתית שהיא איומה ונוראה, אז לכן הת, התהליך הזה נכשל, ו, אבל שיערים שלא נשארו, זאת אומרת יש תקופות, ברוב התקופות, תיאום ביטחוני ויש כמובן את הפעילות הכלכלית המשותפת כולל מה שאנחנו קוראים איחוד מכס כי אנחנו גובים את המכס בשביל הרשות הפלסטינאית ומעבירים להם את המכס כרגע זה הסכום הזה למשל של חמש מאות מיליון בערך הרשות הפלסטינאית החזירה לנו את זה משום ששר האוצר רצה לנקות את הסכומים שמיועדים לעזה זאת אומרת מה שאבו מאזן נותן לעובדים של הרשות הפלסטינאית בעזה הוא ניקה ואז מכיוון שהפלסטינאים, הרשות הפלסטינאית לא מוכנה שתהיה הפרדה בין עזה לבין הגדה אז הם יחזירו את כל הכסף אבל במסגרת הזאת של אוסלו נקבע המודל הזה של איחוד המכס למה התהליך הזה לא הצליח? לא הצליח משום שצריך היה לשתף פעולה על המשך המהלך המדיני. המשך המהלך המדיני חייב החלטה על הפרדה. הפרדה בינינו לבין הפלסטינאים. זה לא צלח. עכשיו המודל מצד הישראלי, יש כאלה שרוצים מדינה אחת. מדינה אחת תהיה סכנה לחזון הציוני. צריך פשוט להכיר בעובדות. אנחנו לא יכולים שיהיה בתוכנו סדר גודל של מיליונים בתוך מדינת ישראל שאנחנו נצטרך לעשות שני דברים: או להפלות אותם, שזה יהיה הפרטה. לא דמוקרטי, או שאנחנו נצטרך לתת להם שוויון זכויות ואז אנחנו לא יודעים מה יהיה דמותה של מדינת ישראל כי הריבוי הדמוגרפי שלנו הוא פחות מאשר הריבוי הדמוגרפי שלהם ולכן אלה סוגיות שאין ברירה אלא להתמודד איתן ואנחנו דוחים את התהליך הזה אבל לפחות לגבי עזה ובאותה הזדמנות גם לגבי אגדה, בעזה צריך לעשות את השיקום הפיזי, אבל גם את השינוי בחינוך עד שיהיה גם שינוי ראוי בשלטון, ו... ולגבי אגדה צריך לוודא שינוי בחינוך. עכשיו, כל הדברים האלה שאנחנו אומרים, כאילו שאנחנו אוכפים עליהם רעיונות ושזה לא דמוקרטי וזה אפילו נאו קולוניאלי אימפריאליסטי וכולי, אבל נדמה לי שהניסיון מראה שאם אתה בנסיבות מסוימות לא עושה תהליכים של שינוי מן היסוד אתה לא מצליח. לדוגמה האמריקאים עשו שינוי משמעותי גם בגרמניה וגם ביפן. החוקות החדשות שהיום חלות גם ביפן וגם בגרמניה הם חלות על פי מה שהאמריקאים שכנעו במרכאות את יפנים, אז מה אז זה היה אימפריאליזם? לא, אז זה היה תרומה לשלום, כי ברגע שאתה מכניס עקרונות חוקתיים של שלום ועקרונות חוקתיים של מה שנקרא סייגים להפעלת אלימות ולהפעלת כוח אתה יכול להשיג עכשיו לקונטקסט הזה נכנס העניין הזה שהדוקטרינה של חמאס היא דוקטרינה של אסלאם קיצוני שהוא מחויב באמנת החמאס להשמיד את ישראל, זה כתוב, זה לא, ש... זה לא שאתה כאילו מפרש את זה, כך כתוב, להשמיד את ישראל. עכשיו עם גוף כזה אנחנו במדינת ישראל בטעות ובמשגה גדול, ניסינו לחיות איתו מ-2007, מאז שהם זרקו את, ה את אנשי הפתח מקומה ה-17 וירו להם בפיקת הברך כדי שאם הם יפלו במקרה ינצלו שהם לא, לא יצליחו, כן? אז אלה אנשים שהורגים גם את בני עמם ואלימים, הם מחויבים להשמדת ישראל טעות הייתה לנהל איתם את האות, אותם מגיעים שנעלו איתם כסף תמורת שקט, עובדים תמורת שקט, כן, הכספים שהגיעו מקטאר וכל פעם ביקשו עוד הגדלה של מספר הפועלים ואז לא יהיה הסלמה כי הם צריכים פשוט רק את הכסף, זה נגמר, העידן הזה נגמר ולכן המודל שעכשיו דיברנו עליו של תקופת ביניים שבו תהיה, יהיה משטר בינלאומי עם מעורבות של הרשות הפלסטינאית ושהרשות תבוא רק אחרי תקופה נגיד של עשר שנים, חמש עשר שנה של משטר בינלאומי. אתה יודע פרופסור שטרית מה שאתה אומר נשמע טוב אבל כשאנחנו מסתכלים מה קורה ביהודה ושומרון, אנחנו יודעים שיש שם קבוצות של מתיישבים שמחפשות רק להתגרות עוד ועוד. אני לא אומר שזה כולם, זה קבוצות מסוימות, אנשי הגבעות, שיש להם את המשימות שלהם, וחלק מהם נמצאים גם בממשלה היום. טוב, זאת אחת הבעיות שלנו, שהממשלה הזאת, אה, היא מכילה את האלימות. מצד אחד מכילה את האלימות של המתנחלים ויש מספיק עדויות על כך שזה כמו שאמרת יש התגרויות שלא לצורך ועם אולי כוונות רעות של השתלטות וכיוצא בזה על שטחים זה א' וב' מבחינה ביטחונית זה העסיק אותנו יותר מדי עובדה שזה לא סוד צבאי זה ידוע שבגבול הדרומי היו כוחות מעטים ואילו בגדה המערבית הם, היו הם, גדודים רבים של של הצבא שעוסקו כתוצאה מאותם חיכוכים בין השאר מאותם חיכוכים שאתה הזכרת בין מתנחלים או מתיישבים לבין, לבין המקומיים ולכן אנחנו מגיעים עכשיו לשאלה היא איזה אידיאולוגיה ואיזה השקפה ואיזה אסטרטגיה הממשלה תוביל אותנו אם הממשלה תוביל אותנו לתפיסה קודם כל תפיסה של הפרדה גישה של חיובית לא רק של שלום תמורת שלום והיא כבר תביא אותנו גם לשלום עם סעודיה וכמו שעשינו הסכמי אברהם כי זה לא, לא, לא יספיק לאמריקאים האמריקאים כבר לא יכילו את האי הסכמה הישראלית להתקדם גם בזירה הפלסטינאית וחלק מהדברים זה מה שאתה אמרת בצדק שזה גורם לנו לנזק גדול מאוד ואנחנו צריכים לעשות מאמץ לעשות שינוי אבל זה כבר סוגיה פוליטית שתלויה בהרכב הממשלה ואני מקווה ש... שאנחנו אחרי שהתפכחנו מ... מ... על ידי המחדל האיום והנורא שעדיין אנחנו יום יום אה, חשים אותו במיוחד עם ה-239 חטופים 239 תינוקות תינוק בן תשעה חודשים קשה אפילו לתאר את הדבר הזה, ב, לא נתפס. אז את, את הקטע הזה אנחנו, ברור שאנחנו ב, ב, במחשבה המחודשת שלנו, חייבים לקוות שיהיה שינוי. כן, אתה אומר את זה בעדינות, ואפשר לומר את זה שצריכים לחשוב על העתיד כדי להבטיח לנו חיים נורמליים ולא עוד חיים של... מאבקים בלתי פוסקים. צריך להגיע מתישהו להפרדה הזאת ולשלום. <אז> זאת, זאת התקווה שלנו, כי אנחנו למעשה גם בתפילות אומרים עושה שלום במרובב, כן? אז אנחנו אומרים את זה כל הזמן. המילה שלום מופיעה הרבה פעמים בתפילות שלנו, והתקווה וה, שלנו שביום מן הימים הש, השכנים המיידיים שלנו, זאת אומרת הצפוניים, חיזבאללה, שזה סוגיה נפרדת, ובגדה ובעזה יהיה להם, יהיה להם תפיסה של שלום. לא, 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 לא אכלה ולא הודנה ולא כל מיני תזות מופרכות, אלא תפיסה אמיתית של שלום, ושיוותרו שיוותרו על הרעיון של השמדה, אין, אין סיכוי. אז תלכו, תשבו, תחשבו מחדש, למדו את הילדים, דברו שלום לילדים, תתחילו עם הילדים. פרופסור שמעון שטרית, תודה רבה לך. תודה, תודה. כל טוב.